נטלי, מה המצב? הכל טוב, תודה. מה את עושה פה אצלנו בסקאי כיף היום? מה זה? אוי ואבוי. כן. אז מה את עושה פה? באת לצנוע. מגניב. ואה, הפתיעו אותך. אתה? כן, אני. זה אתה. ואת, מה, מתרגשת קצת? יפה. איפה בא לך הרעיון הזה, תגיד לי? טוב, בצניחה אני אהיה מולך, אנחנו ניפול כזה על הבטן כמו בשכיבה כזאת, אז את צריכה קצת להרים את הראש כי אני אהיה מולך, וכמו שאת רואה המצלמה על הקסדה מקדימה, אני רואה את הפנים שיצא יפה, שתהיה לי נשיקות, עניינים, בלגנים, שיצא יפה. וזהו, תהני הכי חשוב. יאללה, שיהיה בהצלחה ונפגש בשמיים. ביי. ביי יוני. I'm not afraid to die.
שפניה, תעשה את זה. תלך, כן? תריע!